התכנסנו פה היום לטובת מבצע בשיתוף פעולה עם מכס רוטף ירושלים, שבעצם מטרת המבצע זה להגיע לעסקים שבהם נמצאים טובין מסוג טבק שמוברחים, מה שנקרא בדלת מסתובבת, מהרשות הפלסטינאית, והם רוצים את הדרך שלהם לתוך עסקים בישראל. תהיה בהצלחה, אנחנו מתחילים תנועה, כל אחד ליעד שלו. מה שאני מבקש, כל אחד שמגיע, לדווח מוקי. תן לו הבא, תודה רבה. הלאה. מה קורה? לא, כרגע אנחנו פה ב... איפה הבלו? אנחנו עמוס, אז אנחנו נתעכב פה בסיף דלם. מה לא? נימר. מה? אוקיי. אתם מהעמדה, זה יצטרך... מבקש מזיין, נתעכב.